עם ערן אבידן. שלום לך ערן. שלום שלום. אתה והחבר שלך מארגנים ערב קריוקי לאנשים עיוורים ולקויי ראייה בנתניה, צריך להגיד בנתניה, אז אני אגיד, נכון, ואתם פועלים במסגרת של האגודה למען העיוור שם, למעשה, נכון? או שגוף אחר? אנחנו לא פועלים במסגרת של האגודה למען העיוור, אנחנו פועלים למען העיוורים, מטעמנו אבל. זה טוב מספיק. תאמר לי בבקשה, מה זה העניין הזה בדיוק? בקצרה. בקצרה, אנחנו שני חבר'ה שקוראים לנו תשאיר את זה לנו, אנחנו מתעסקים בקריוקי. מה זה? מתעסקים בקריוקי. מה זה קריוקי? תסביר, כי יש אנשים שלא יודעים. קריוקי זה מין מסך שמקרינים את המילים בליווי המוזיקה ללא מילים, ופשוט שרים את המילים לפי הרצף. זאת אומרת, אדם יכול לנסות להיות זמר באמצעות זה. נכון. הוא מקבל למעשה ליווי מוסיקלי, והוא שר. מוזיקלי ומילים, והוא שר. כן. ואני חשבתי לעצמי שזה יהיה נחמד אם נוכל לעשות משהו שגם מי שלא רואה את המילים יוכל לשיר. מעולה. ומה המטרה הסופית של ערב כזה בעצם? מה חשבתם? ליצור הרבה שמח, זה מה שאני זה מה שיפה. בסדר, אז מדובר על נתניה, ומדובר על איזה תאריך בעצם? זה יהיה ב-18 לחודש. כניסה חופשית, דרך אגב? בשעה 5 הכניסה היא חופשית. 18 בינואר, בשעה 5, איפה? בבית ספר אלדד באשכול הפיס. בית ספר אלדד תרם לנו את אשכול הפיס. יש שם כיבוד קל. כן. יופי, לא צריך להירשם מראש. אתה אומר כניסה חופשית. צריך להירשם. אז איך לעשות את זה מהר? יש את הטלפון שלי, קוראים לי ערן אבידן. אפשר להתקשר אליי, זה 054 כן. 232 6000. אני רק רוצה ברשותך להדגיש שהערב הוא לא רק לעיוורים, הוא גם לליקויי ראייה. יהיה מסך גדול וכולם יכלו לבוא וליהנות. יפה. אז שווה, שמעתם, ומדובר על כאמור 18 בינואר ב-5, בית ספר אלדד אשכול פיס, 0522 לא, 054-232. סליחה, 054-232-6000. זה מה שאמרת, ערן, נכון? נכון. יופי, אז בהצלחה, וכל הכבוד על המחשבה בנושא. תודה רבה. שלום, ואנחנו אולי